טוב, עכשיו אנחנו ממשיכים לעקוב אחר פרשת ילדי תימן ופעילות הוועדה המיוחדת בראשות חברת הכנסת נורית קורן, ועוד מעט נשמע עדות חדשה מזעזעת, אבל קודם לכאב של המשפחות, זה כאב שממשיך, המשפחות ממשיכות להפוך כל אבן למעשה בבתי העלמין, בניסיון לחפש תשובות. הגופה לא זוהתה, אף אחד לא זיהה מקבור כאן, לא ידענו שהוא נקבר, אנחנו חיים עדיין בתקווה שהוא חי, ולכן כתבו, לפי הרשומים של משרד חברת קדישה, תינוק נקבר כאן. מי הוא התינוק? לא יודע. המדינה החליטה שהוא אחי. שנתיים וחצי שהוא נחטף. גם חשוב להגיד שכל הרישומים של המשטרה נשמרו, כי מבחינת המשטרה נשמע, הוא עדיין נהדר. יש לה את כל המסמכים. כל המסמכים, יש לי הכל, המשטרה כל הוא נשמע. כן. יש לי גם את המכתב של הוועדה מ-2001. היא שלחה אותי בעצם לפה, על אף שאני הייתי פה גם בשנות ה-70 וה-80, וחיפשתי לבד, חקרתי לבד, ומצאתי כל מיני קברים ישנים, וניסיתי להתחבר לאחד הגברים. חברת הכנסת נורית קורן, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. טוב, אני מביא את הקטע הזה רק כדי לתאר את המציאות. 50, 60 שנה אחרי, 60 או 70 שנה אחרי, זאת המציאות, ככה, המשפחות האלה עומדות בבתי העלמין ופשוט מחפשות תשובות. עדיין, נכון. יום-יום. זה קטע מהיום, נכון? נכון, זה קטע מהיום, היינו בצהריים בשלושה בתי העלמין. פרדס חנה, קרקור, וקרקור יש חלק ישן, ששם היה בית עלמין מוזנח לחלוטין. המדינה קברה שם, זה בית עלמין הראשון במדינה, שבעצם המדינה עצמה קברה שם. אין שום חברה קדישה שאחראית לקבור או משהו שזה סגור כבר. הכל קוצים, בלגן. נוראי. לא רואים ממש קברים, אין רישומים. יש רישומים? יש רישומים שעכשיו נעשו, מיפו את הקברים שנמצאים שם. הקברים כמעט ולא רואים את השמות, נורא והיום. כבר חצי שנה אני מטפלת בנושא הזה, וצריך כאן להגיד לשבח של שר לשירותי דת, שר דוד אזולאי, שבעצם הוא נרתם. והוא הורה לנקות שם, ואני מקווה שאני אוכל להביא תקציב, וסוף סוף שהמצבות האלה יחזרו, ואנחנו נדע מי קבור שם. היה קבור שם ארבעה אנשים שנהרגו במפולת של השלג, היה שלג בשנות ה-50, הגג קרס על ארבעה אנשים, שעד עכשיו המשפחות, יש רק משפחה אחת מתוך הארבעה, שיודעת מי, שיודעת בדיוק איפה הקבר, והם לא, הם לא קבורים ביחד, אחד ליד השני, והיום מצאנו עוד שלושה קברים, דברים בעצם של שאר המשפחות, לפחות משפחה אחת פנתה אלינו, חפש ניירת ונמצא. טוב, אבל זה קודם, לא הדבר המזעזע. זהו, אני אמרתי קודם שאת שומעת עדות מזעזעת שמגיעה אלייך. בעצם אנחנו מדברים על משפחה שבאה לקבל את גופת בנה אחרי שאומרים לה שהוא נפטר, ומה היא מגלה? אז צריך לומר ככה, שהילד היה לו נזלת, האמא הביאה אותו למרפאה, הרופא אמר לה, יש לו וירוס מאוד חמור, תשאירי פה את הילד. איפה זה קורה? זה היה בפרדס חנה, באזור של מעברת עין שמר, באזור הזה, והיא משאירה את הילד אצל הרופא, שאחרי יומיים שלושה היא מגיעה, אומר לה, הילד נפטר. הם עשו בלגן המשפחה, לא רצו לתת להם גופה, הם אמרו, אנחנו רוצים גופה, נתנו להם גופה, הם הביאו אותם עם תכריכים, המשפחה פתחה את התכריכים כדי לראות אם זה הילד שלה, הם פותחים והם מגלים שהגופה ללא איברים פנימיים. וזה מזעזע ביותר, מזעזע. הם אמרו שהאימא עד יום אותה, כל הזמן ביקתה את זה שהיא לא נלחמה והשאירה את הילד. עכשיו, האבא של הילד הזה בחיים. האבא בחיים הוא בן 90, אני מתכוונת לפגוש אותו ולשמוע ממנו את הסיפור, זה מה ששמעתי היום בבית אלמין, זה פעם ראשונה, אני מכירה את האנשים, זה פעם ראשונה שאני שומעת, וזה פעם ראשונה שיש עדות חיה שאכן קיבלו גופה ללא איברים פנימיים, לא שאלו את המשפחה אם מותר לעשות ניתוח לאחר המוות, ויכול להיות שגם לא נעשה ניתוח לאחר המוות, אנחנו לא יודעים מה קורה כאן. אנחנו לא יודעים אם זה ניתוח לאחר המוות, או שזה ניסויים, כמו שראינו שגם זה היה. נכון, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים, ואותי זה מזעזע, ומזעזע אותי כל פעם מחדש. והמשפחה, כמובן, שרוצה לעשות בדיקת DNA, ולראות נכון, הם יודעים שזה, אבל הם אומרים, איך יכול להיות דבר כזה? איך היה דבר כזה שקיבלו בלי איברים פנימיים, וזה נורא.
וגם את הסיפור שהראית השלישי, כן. שמשפחת יהושע, שאח נחטף מעל יד הבית, כתוב פלוני אלמוני, שנים הם מחפשים אותו, הם סוף סוף יודעים איפה הקבר נמצא, הם חקרו לבד, המשפחה ביקשה לעשות בדיקות DNA, המדינה התנגדה, עכשיו אני מקווה שבעקבות החוק שהעברתי לפני 3 חודשים, הם יוכלו לפתוח את הקבר ולעשות DNA, ולדעת סוף סוף, אחת ולתמיד, האם באמת זה היקיר שלהם. כאן במשפחת יהושע היה סיפור מאוד חשוב, ויש כאן מסמכים לכל דבר, כן. הם התלוננו במשטרה שהילד נעלם על יד הבית. פשוט מעל יד הבית הוא נעלם, אחרי שנה מצאו איזה גופה בוואדי, אמרו להם זאת הגופה. עכשיו, הם לא יודעים שזה באמת הוא. גם הגילאים שמה שהם אמרו, זה הם לא נכון. חברת הכנסת קורן, אני רוצה ממש לסיום בקצרה. אין סוף סיפורים, וזה לא, אלה לא סיפורים שאתה יכול לומר, אוקיי, טוב, יש לנו איזשהו מקבט של סיפורים, עכשיו נקבל איזשהם החלטות ונמשיך הלאה. אם אתה לא נותן תשובות סופיות לכל משפחה, אי אפשר להמשיך הלאה. אי אפשר להמשיך. האנשים האלה לא מסוגלים להשתחרר מהעבר הבלתי נסבל הזה, להמשיך הלאה בחיים שלהם. אמיר, הם רוצים תשובות. נכון. אמיר, אני הקמתי את הוועדה כדי לתת למשפחות תשובות. כי אני ידעתי שברגע שנפתח כל הפרוטוקולים של ועדת כהן קדמי, ידעתי על כל התעודות פטירה שיש שם, וידעתי שרק סימני השאלה ילכו ויגדלו. אני, הוועדה שלי, באה כדי לתת תשובות למשפחות, לכן חוקקתי את החוק, ואני אמשיך, ואני אפעל, עד שהמשפחות תקבלנה תשובות. מצאנו גופה, שיהיה קבר. לא מצאנו, נחפש בתיקי האימוץ, ואם לא, יש דברים אחרים, יש פתרונות אחרים, שהמדינה צריכה לתת, ואנחנו בדרך לזה שהמדינה תקבל אחריות ותיתן תשובות מדויקות למשפחה. חברת הכנסת נורית קורן, אנחנו נמשיך ללוות את העבודה הזאת שלך במסגרת הוועדה המיוחדת. תודה רבה לך. תודה רבה.